שלום רב, אני מזמין אתכם לפסטיבל יין, בירה ולחם שיערך ב-15.9 יום חמישי משבע בערב עד 11 בערב. בפסטיבל יהיו יקבים רקנתי, רמת הגולן, תשבי, יגבי תבור. יהיו גם כמה יקבים חדשים, האור הגנוז, דוד ונטורה, ינות בוטיק שלא מייצרים הרבה יין, אבל מייצרים ינות מאוד מאוד איכותיים. יהיה לנו בירות גרמניות, בלגיות, מבחר סוגים של לחמים, יהיה היקב של רימון, הם ישיקו פה גם רימונים, גם פורטים, כל קינוחים של יין רימונים. יהיה לנו גם מבחר של וויסקים באותו יום, יעשו פה השקות של 2-3 סוגי וויסקים חדשים שהגיעו לארץ. יהיה לנו פה גם לחמים, מבחר של לחמים מיוחדים שמייצרים אותם, הכל ללא שמרים, הכל ממחמצת טבעית, פוקאצ'ות, לחמים שנקרא בעבודות מאוד מיוחדות. אנחנו מזמינים את כל הקהל הרחב להגיע, כניסה חופשית, ואתם תהנו, מבטיח לכם שתהנו ותשתו מעל ומעבר. אני מזמין אתכם שוב פעם לבוא לפסטיבל ב-15.9 ביום חמישי משעה 7 עד 11 בלילה. דוברו פוז'לובט נא פסטיבל.